אז תודה לכולם שהצטרפתם אלינו למפגש השני והאחרון לשבוע הזה של עיניים על עזה. אתמול למדנו כי שי גליק רדף את פרופסור משה לביא, קולגה שלנו מאוניברסיטת חיפה, שעמד להרצות בכנס על המשנה והכרה בסבלו של האחר. הקשר ההדוק בין דת, לאומנות וגזענות נראה כמעט בלתי נמנע בישראל, וכך הוא בהחלט נראה לשי גליק. אך הוא בדיוק מה שנשים ואנשים מהשמאל הדתי מבקשות ומבקשים לאתגר. לכן אנחנו שמחות במיוחד לארח היום את דוקטור איתי מריינברג מליקובסקי, מרצה בכיר לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון, ומייסדי כתב העת ישר, המבקש להשמיע קול דתי, ביקורתי, שמאלי, ליברלי והומניסטי ביחס להשמדה המתמשכת בעזה. אז איתי, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו היום, ונשמח לשמוע את דבריך. אוקיי, שלום, צהריים טובים, ותודה רבה לליאור ולאיילת על ההזמנה. אני יודע שהפורמט הוא ככה מאוד קצר, אז אני אשתדל להיות ממוקד ביותר. לפני שאני אציג את ישר ואת התפקיד המאוד מאוד צנוע שישר נטל על עצמו בהקשר של המלחמה בעזה, אני אצטט אולי תפילה אחת שאני מאוד מאוד אוהב מתפילות הימים הנוראים, שבה החזן עומד ואומר בתחילת התפילה, הנני אני ממעש, נרעש ונפחד. בגלל שאין לו בעצם ממה לבוא, זאת אומרת הוא מגיע ככלי ריק, ואני מרגיש שאני קצת מגיע למפגש הזה ככלי ריק. התרומה שלי למיזם החשוב הזה היא מאוד מאוד מינורית, משום שבסופו של דבר, למרבה הצער, חייו של אף אדם לא ינצלו בגלל דברים שפורסמו בכתב העת שלנו, ואני מקווה שאולי בטווח הרחוק כן תהיה לדברים איזושהי השפעה, אבל כן חשוב לי לומר מראש, אנחנו מדברים כאן על פעילות שהיא כמעט הייתי אומר פעילות פריבילגית, של אנשים שבמקום ללכת ולעשות מעשה, הם עוסקים בעניינים אינטלקטואליים בעיקר, ומנווטים את האנרגיות הפוליטיות שלהם לשם, ויכול להיות שזה מפלטם של החלשים או של הנבלים, אני לא יודע, אבל בכל אופן זה המקום שבו כרגע אנחנו עומדים, ונתחיל. אז אני רוצה להציג בפניכם מיזם שהקמתי יחד עם חבר וחברה טובים לפני כשנתיים, והמיזם הזה נקרא ישר. ישר הוא שמו של כתב עת מקוון שאנחנו הקמנו, ואני אציג בשתי דקות את ישר, ואז אדבר על הדברים שישר עשה מאז תחילת המלחמה בעזה. קודם כל אנחנו מדברים על כתב עת מקוון לשיח דתי, אני אגיד בסוגריים אורתודוקסי, הומניסטי ליברלי. למה אורתודוקסי? זה לא עניין מכוון, כמו שזה פשוט קשור לביוגרפיה של שלושת המייסדים, שתכף אני אציג אותם, וגם הרצון בעצם להציב חלופה לשיח האורתודוקסי הקיים. ישר עולה לאוויר בראש חודש ניסן תשפ"ג, 23 במרץ 2023, בעיצומה של ההפיכה המשטרית, כאשר בעצם ההפיכה המשטרית היא הדבר העיקרי שעמד לנגד עינינו אז. הרגשנו שהשיח הדתי הכללי הוא שיח מאוד מאוד גזעני ואנטי דמוקרטי, והדברים ידועים, וביקשנו להציב לשיח הזה איזושהי חלופה. אני אציין שלפני כן, אני וגם אחרים פרסמנו פה ושם בבמות מגזריות, יותר שגרתיות נגיד, כמו מקור ראשון, או סרוגים, או כיפה, ואתרים ובמות ועיתונים מהסוג הזה, ולאט לאט, מאז תחילת המלחמה, מאז הקמת הממשלה האחרונה, קיבלנו פחות ופחות מקום בעלונים הללו, ונחסמנו, ואז בעצם הרעיון היה, בואו נקים אלון משלנו, שבו נפרסם חומר מקורי שתואם את השקפת עולמנו. שם כתב העת, זו נקודה חשובה, המונח ישר שלאחרונה השתמש בו גם גדי איזנקוט למפלגתו החדשה. אצל איזנקוט נדמה לי שישר מובנו לא ימין ולא שמאל, זה לא המצב אצלנו. אצלנו ישר זה שמאל, ברור ומובהק, והמונח באמת נגזר מהפסוק בספר דברים, ועשית הישר והטוב, שבספרות חז"ל משמש כדי לציין דברים שהם, או חובות שהן מעבר לחובות המצוותיות הרגילות, החובה לעשות דברים טובים, החובה להיות אדם ישר וראוי. המוטו גם הוא מעניין, תורה עם דרך ארץ, היה המוטו של האורתודוקסיה היהודית בגרמניה של המאה ה-19, שבהרבה מובנים אנחנו רואים את עצמנו כממשיכי דרכה, במובן זה שהיא קיבלה על עצמה מחויבות לערכים מוסריים, תרבותיים, אוניברסליים. מדובר, וחשוב לי מאוד להדגיש את זה,
מדובר ביוזמה פרטית התנדבותית שלנו, של חברי הטוב יואל קרצ'מר רזיאל, חברתי הטובה יפעת הכהן ביק ושלי. אין אף גוף שעומד מאחורינו או מממן אותנו או תומך בנו, אנחנו 3 אנשים פרטיים, 3 במקרה אקדמיים, חוקרים, שהחליטו לעשות מעשה. מאז שהאלון נולד, פרסמנו למעלה מ-200 טורי דעה, שנכתבו על ידי למעלה מ-70 כותבות וכותבים. הטורים מופצים לרשימות תפוצה בדואר אלקטרוני, בוואטסאפ, וכן בפייסבוק ובטוויטר. הם נצפים על ידי אלפי גולשים וגולשות מדי חודש, ומעמדים גוף כתיבה שהוא מצד אחד אקטואלי, מצד שני הוא גם יציב. זאת אומרת, הרעיון הוא לא משהו שנראה כמו אוסף פוסטים בפייסבוק, אלא באמת כתיבה שהיא קצת יותר מבוססת, מעמיקה, ארוכה, שתישאר שם כמה שיותר זמן, ותשמש בעצם סוג של מזון רוחני, מזון דתי, מזון מוסרי לשנים הקרובות. התוכן מאוד מגוון, הוא נע מתגובות מיידיות לכאן ולעכשיו הפוליטיים, בהקשרים הדתיים שלו, דרך עיונים הגותיים יותר רחבים בסוגיות דתיות פוליטיות רחבות, ועד דברי תורה ודרשות לשבתות וחגים. מי שייכנס למשל בימים אלה יראה הרבה עיסוק בימים נוראים, ב10 ימי תשובה, בשאלה איך בכלל עומדים להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, כאשר ידינו מלאות חטאים ועוונות וכדומה. ודבר מיוחד שאנחנו עושים, אנחנו מפרסמים לפעמים טקסטים בעלי חשיבות מיוחדת מן העבר, ועוד רגע אני אתן דוגמה. עכשיו, בתחילת הדרך, מרבית הטורים הוקדשו לסוגיות הליבה של ההפיכה המשטרית, דמוקרטיה, עריצות הרוב, כפיפות השלטון לחוק, משפט ואזרחות, כמובן כל הדברים הללו מפרספקטיבה דתית תורנית. ואז 7 באוקטובר, שטרף לכולנו את הקלפים, ואז באמת הפוקוס השתנה, והתחלנו לעסוק רבות במלחמה. מה התחומים? ניסיתי ככה לסווג את זה בשביל המפגש שלנו היום, בעיקר אפשר להצביע על 4 תחומים. 1, עיונים הלכתיים בסוגיית פדיון שבויים, שהיא באמת סוגיה הלכתית קונקרטית, ופרסמנו המון מאמרים שעוסקים בה ודנים בה מצדדיה השונים. שאלות של מוסר מלחמה, ושל הגבלת הכוח מפרספקטיבה דתית, הכוח הצבאי כמובן. שאלת שיח המלחמה, נושא מאוד מרכזי אצלנו, אנחנו שומעים מסביב שמדברים על תקופה של אורות, על גאולה, על בשורה, אנחנו מכירים את השיר השם יתברך תמיד אוהב אותי, ועוד כל מיני הבלים מהסוג הזה, ואנחנו בעצם דנים באופן ביקורתי בשיח הזה מתוך מחויבות למקורות הדתיים עצמם, וגם עיונים דתיים כלליים פילוסופיים בשאלת מעמד האדם ותפקידו בעולמו הלא מושלם של הקדוש ברוך הוא, כן, עולם שהוא מלא כאב וסבל ואימה ואלימות וכוח. יש לנו מדיניות עריכה שהיא לא לגמרי שגרתית, היא קצת יותר מאפיינת עריכה אקדמית, ואולי זה נובע מעובדה ששלושתנו אקדמיים. אנחנו מאתגרים את הכותבים שלנו. כלומר, אם אנחנו עכשיו נקבל מאמר שאנחנו מסכימים לגמרי עם כל מה שכתוב בו, והוא עולה בקנה אחד עם תפיסותינו השמאליות דתיות, אנחנו נחזיר את הטקסט לכותב ונגיד לו, אבל הקוראים שלך היותר ימנים יגידו טיעונים חזקים נגד. אנא תתמודד עם הטיעונים לפני שאתה משלים את המאמר, ואני חושב שבזכות זה אנחנו משיגים מאמרים שמתמודדים באופן מאוד מאוד רציני עם האתגר האינטלקטואלי והדתי הזה. באופן טבעי אפשר כמובן לומר שרמת הביקורת וחריפותה בטורים הלכה וגברה עם התארכות המלחמה. יש לי עוד דקה להציג דוגמאות או לא? כן, דקה קצרה, ואז נעבור לדיון. אז ממש בקצרה. ככה רק תשימו לב לדוגמאות וללוח הזמנים. עת פדיון שבויים, מוטי קפלן באוקטובר 23, אין אורות במלחמה, נחוצה לנו שפה דתית אחרת, לעולם לא עוד, אך גם לא טרנספר, אנחנו עדיין בנובמבר 23, תראו כמה זה מוקדם, לעלות מחוף יפו, לחזור להיאבק על דמות האדם, טקסט של רב מאוד חשוב, הרב דוד ויגמן, ראש ישיבת מעלה גלבוע, יהודים פושעי מלחמה, דוקטור שרגא ביק, החזרת החטופים בעסקה, טקסט של משה לוי שהוזכר כאן קודם, על הנקמה, לא תחסום, מניעת סיוע הומניטרי חילול השם, לא, אלה אינם ימים גדולים, טקסט שלי מיוני האחרון, טקסט יצא דופן במספר 11 כאן, מה שבלתי נסבל ושחשבון הנפש לא יעשה כלל, מכתב הרב אהרון ליכטנשטיין, זכר צדיק לברכה, למנחם בגין, לאחר הטבח בסבר ושתילה. הייתי אומר שאם יש טקסט אחד שכדאי לקרוא בכל ישר כולו, זה אולי הטקסט הזה, זה טקסט שלא יאומן, שהוא פורסם על ידי אחד מגדולי ראשי הישיבות לפני 30 שנה, ובימים אלה אשמנו מכל עם סוגיות של הכחשה ותשובה, ואני רוצה לסיים בשאלה הדרמטית ביותר שמעסיקה אותנו כל הזמן. כיצד לדבר עם המיינסטרים הדתי-ציוני במרכז הפוליטי ובימין הרך? כיצד לא להסתפק בשכנוע המשוכנעים והמשוכנעות? כיצד לייצר שפה דתית רלוונטית? כיצד לנצח את האינדוקטרינציה הדתית הגזענית והכוחנית במערכת החינוך ובשיח הציבורי, בחברה בכלל ובציונות הדתית בפרט? ואני אסיים ואומר, זה נשמע כאילו דרמטי ומוביל וזה, אבל זה הדרייב שלנו, כיצד להציל את התורה.
התורה שלנו נלקחה בשבי, ואנחנו רוצים להציל אותה, כי אנחנו מרגישים שבלעדיה לא תהיה לנו תקומה. תודה רבה, ואני אשמח לענות לשאלות. תודה רבה איתי, תודה על ההצגה מאירת העיניים הזו. יש כבר שאלה בצ'אט, וגם לי יש שאלות, אני אשאל אחר כך. אז תמנה כאן שואלת, האם ישר מגיע לבתי כנסת? העלונים בבתי הכנסת הם מה שמשפיעים על באי בתי כנסת. נכון. והשאלה השנייה שלה נוגעת לחיים האקדמיים באוניברסיטת בן גוריון. יש הנחת תפילין וצלצול במקיף א', האם יש לכם כוונה להרחיב את הפעילות לתלמידי תיכון? מקיף אוקיי, א' שאלות בבאר מצוינות. שבע. אולי תספר לנו גם על היוזמה, כי אני מניחה שלא כולם מכירים אותה. על איזה יוזמה? על הרחבת הפעילות של הנחת תפילין וצלצול. במה הדברים אמורים? אני לא יודע, אני אנסה לענות כמיטב יכולתי. אז כן. קודם כל, שאלת עלוני בתי הכנסת היא שאלה מצוינת. זו סוגיה מאוד מאוד כאובה. אני חושב שאחד הכלים הכי שימושיים וחזקים באינדוקטרינציה של הציבור הדתי ב-20-30 שנה האחרונות היו עלוני בתי הכנסת שכולם צבועים בגוון מאוד מאוד ברור ימני, ובשנים האחרונות גם קיצוני, דברים שבתקופת ילדותי ונעוריי היו אולי בעלונים בודדים, היום הם פשוט נחלת עלונים רבים, וזו בעיה קשה. אנחנו לא מפיקים עלון מודפס. עלון מודפס זה עלויות אחרות, זה סדרי גודל אחרים של פעילות ועבודה. מי שהרים את הכפפה של העלונים המודפסים הוא יאיה פינק, שבאמת אני מלא הערצה לפעילות שלו, ויאיה כבר שנה מפיץ עשרות אלפי עותקים של עלון בשם דרכי נועם, שהוא עלון שמאלי דתי. הייתי אומר שהוא יותר פופולרי או פופוליסטי מהקו של ישר, שהוא קו קצת יותר מעמיק ואינטלקטואלי, אבל הוא עושה דבר מאוד מאוד גדול בבתי הכנסת. ביחס לסוגיות של הרחבת הפעילות, התשובה היא שלא, כלומר אנחנו ממוקדים בפעילות הקטנה שלנו, בחלקת העולים הקטנה שלנו של כתב העת הזה. חשוב מאוד להזכיר שלצידנו פועל גוף אחר שאנחנו לא קשורים אליו ברמה המוסדית, שזה השמאל האמוני, שזו עמותה שמרכזת היום הרבה מאוד פעילויות של גופי שמאל דתי, והם עושים עבודה נפלאה בהמון המון הקשרים, יותר בהקשרים של אקטיביזם. אנחנו בחרנו לעצמנו את הנישה שלנו, אנחנו יודעים לייצר תוכן, ובזה אנחנו מתמקדים. אתה יכול אולי לספר לנו קצת על ההתקבלות של ישר בציבור הדתי? כן. הלא שמאלי. כן, אז יש לנו, אין לנו המון נתונים על זה, אבל יש לנו ככה תחושות או נתונים לא מספיק רשמיים. אנחנו יודעים שאנחנו מגיעים גם למרחבים שנמצאים ימין לנו. אני יכול לומר את זה באופן חד משמעי. אנחנו גם מפרסמים פה ושם טורים של אנשים שנמצאים ימין לנו. זאת אומרת, אם תראו את הגדרת הכותב או הכותבת הטיפוסית באתר, אתם תראו שאנחנו מגדירים את העלון שלנו כאלון ששמח לפרסם חומרים שנעים החל מהימין הרך הממלכתי ועד לשמאל. ויש לנו פה ושם מקרים כאלה, הם עוזרים לנו גם להיכנס באמת למרחבים הללו, ואנחנו יודעים על טורים ספציפיים שהגיעו באמת למרחבים יותר ימניים מאיתנו. אני לא חושב שטוקבקים ברשתות החברתיות הם מדד למשהו, ברור שהעלבות, מכתבי נאצה וכולי, זה חלק בלתי נפרד מהחיים, אני מניח של כל מי שמפרסם חומרים שמאליים. אני כן יכול אבל להגיד שאנחנו מקבלים לא מעט תגובות מתעניינות, גם האנשים שנמצאים באמת מרכז עלינו או ימין עלינו, אנשים שמנויים על רשימת התפוצה שלנו, ואנחנו יודעים שהם לא לגמרי מסכימים עם כל מה שאנחנו כותבים, ואנחנו מאוד מאוד מעריכים את התופעה הזו. כמובן שאין אצלנו, לא תמצאו אצלנו את הקהל של סמוטריץ' ובן גביר, ואני חושב שבצדק וטוב שכך, והאמת היא גם שהם לא מעניינים אותי. או במובן מסוים לבקר את סמוטריץ' ובן גביר זה הדבר הכי קל. זה לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה לייצר דיאלוג בונה וקונסטרוקטיבי עם אנשים שנמצאים מרכז עלינו או ימין עלינו, אבל יש בהם מספיק קשב, או אולי עכשיו אין להם מספיק קשב, אבל אם נתאמץ הם יהיו יותר קשובים, אנחנו מאמינים ששם חשוב במיוחד להשקיע. תודה. יש כאן שאלה של איילת שנוגעת אולי לחלחול של התפיסה השמאלית שאתם מייצגים לתוך החברה הדתית, שאלה אודות סרבנות. אם ידוע לך על מהלכים של סרבנות בתוך החברה הדתית, זו שאלה מאוד מעניינת.
לא ידוע לי על יוזמה קונקרטית, אני גם יכול להגיד שבכנס האחרון של השמאל האמוני שהיה לפני כמה שבועות בירושלים, היה מעגל שיח שהוקדש לסוגיות של מוסר מלחמה, והוא היה מעגל סגור למילואימניקים בלבד. אני מאוד ממליץ על קריאת הטורים של אריאל שוורץ, אצלנו בכתב העת, שדיבר בדיוק על זה, והוא לאו דווקא דיבר על סרבנות. עד היום היו לנו טורים שאני חושב שרמזו לאופציה הזו כאופציה שהגיע הזמן לשקול אותה, כמובן שטורים כאלה נעשו יותר נפוצים בתקופה האחרונה, אבל גם אצלנו עדיין לא היה איזה מין טור חזק שאומר שזה מה שצריך לעשות עכשיו. אני מניח שאם יגיע אלינו טור כזה, בעת הזו אנחנו נפרסם אותו בלי היסוסים, יכול להיות שלפני שנה היינו אולי יותר מסויגים, אבל אני לא יודע, זו גם החלטת מערכת, אני לא רוצה לדבר בשם המערכת כולה. עמדתי האישית היא שכרגע יש לסרב, אם זו השאלה. אבל מכך ואני רק אוסיף שעמדתי האישית הזו היא עמדה דתית, באופן חד משמעי. כלומר, הנחת היסוד שלי שאם מעל המלחמה מתבסס כרגע דגל שחור, אז היא גם אסורה הלכתית, כי היא מובילה לעבירות חמורות שלא תרצח, וזה בעיניי ממש פשט פשוט, כמו שאומרים בשפה הלכתית. אבל מכך שטרם מגיעים טורים, אתה מסיק שזה עוד לא ממש עלה בצורה מפורשת. כן, אני חושב שאחד הקשיים הוא שהחברה הדתית, גם החברה הדתית שהיא נגיד לא מזדהה עם סמוטריץ' ובן גביר, ואני חושב שחשוב לציין את זה, זאת אומרת, חשוב לציין שחלקים ניכרים בחברה הדתית, הם אנשים שהם לא בהכרח התנגדו בכל לסמוטריץ' ובן גביר, אבל הם בהחלט לא מזדהים איתם. ומה שמאפיין חלקים לא מבוטלים בקבוצה הזו, שהם אזרחים טובים במובן שלפעמים הוא המובן הטוב של המילה, ולפעמים הוא המובן הרע של המילה. ויש איזה סוג של צייתנות, או הייתי אומר קונפורמיזם. ובתוך ההקשר הזה לייצר שיח שמאתגר את הקונפורמיזם הזה, זה לא פשוט. אני מפנה אתכם למשל לטור שאני כתבתי לפתיחת שנת הלימודים שעברה, שפנה לבני הנוער, פנה לשמיניסטים, וקרא להם להגיב בביקורת למערכת הקונפורמית שחינכה אותם עד כה. זה טור שקיבל המון תגובות, בדיוק ברוח זו, כי הוא באמת הלך על איזה חבל דק מאוד. תודה איתי. יש כאן שאלה שהיא אולי שאלה כללית יותר, אבל נוגעת לנקודה בנגעת עכשיו. אם אתה מוכן להסביר את הבדלי התפיסות הדתיות, אמוניות ביניכם לבין העמדה ימנית משיחית, שהיא העמדה היותר שכיחה ויותר מיוצגת. טוב, אני צריך לזה סמסטר שלם, אבל אני אנסה לומר בדקה או שתיים. מפרספקטיבה היסטורית, הציונות הדתית היא טיפה בים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על תנועה שקמה לפני כמה עשרות שנים, וגיבשה תפיסה תיאולוגית שבמרכזה עומדת מדינת ישראל, שנתפסת כסוג של שלב ברור בתהליך הגאולה שכבר לא יכול לסוג לאחור. הדבר הזה הוא חידוש עצום, הוא חידוש עצום בתולדות המחשבה היהודית. אני מזכיר לכולנו שאין במקרא עונש יותר מובהק מעונש הגלות, והתורה בשום מקום לא אומרת שהגלות לא תחזור על עצמה יותר מפעם אחת או פעמיים או שלוש. אבל בתהליך של התפתחות תיאולוגית דתית, שמי שניסחו את התיאולוגיה שלו הם בעיקר בנו של הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק ותלמידיו, תהליך שבו בעצם מדינת ישראל והצבא הישראלי הם מעין מכשירים לתהליך גאולה אלוהי, ואני כופר בהנחת היסוד הזו מכל וכל. אני חושב שהיא מסוכנת, מופרכת, אני חושב שאין לה בסיס במקורות היהודיים ההיסטוריים יותר, והדבר הזה נכון גם על היבטים אחרים, ומאוד מאוד קשה, הייתי אומר, להכיר את התפיסה הזו מיסודה, משום שהיא כל כך השתרשה בציבור הדתי, והיא מתקבלת כמעין מה שהרמב"ם קורא לו מושכל ראשון, כן? פרדיגמה שאי אפשר לערער עליה, מאוד מאוד קשה לערער עליה. אני מפנה אתכם לכמה מאמרים שפרסמנו בנושא, גם מאמר שלי על הצורך בחלופה לציונות הדתית בכלל, גם מאמר של פרופסור
ברח לי עכשיו השם, אבל אתם תמצאו את זה כבר באתר, מאמר בשם המשיחיות הציונית דתית, ישראל יובל, מאמר של פרופסור ישראל יובל, ועוד כמה מאמרים שעוסקים בדיוק בשאלות התיאולוגיות הללו. תודה רבה, הזמן שלנו באמת תם, אבל כאן בצ'אט רבים מודים לך על העמדה המוסרית הברורה שאתם משמיעים ועל פעלכם באמת לעשות ארטיקולציה לעמדה ביקורתית ולהרחיב את המעגלים. אז תודה שבאת לשוחח איתנו ותודה שהצגת בפנינו את היוזמה החשובה, את כתב העת החשוב, ואנחנו נשמח כמובן לקרוא ולהרחיב את דעתנו גם. אנחנו יוצאות עכשיו שוב להפוגה קלה וניפגש בשבוע הבא לקראת סוף השבוע. יהיו לנו 2 מפגשים עם יעל לרר שהיא פעילה פוליטית ומוציאה לאור, שתשוחח איתנו על אירופה ועל עמידתה מנגד של אירופה, ודוקטור טולי פלינט שידבר איתנו על פגיעות נפשיות, אדוות של פגיעה בין הנהר לים. לאחר מכן אנחנו נחזור, עוד לא לגמרי, יש לנו גם בשבוע שאחרי עוד פעילות מצומצמת יותר, אבל נשמח מאוד לראותכם, ועד אז שמרו על עצמכם. להתראות. תודה רבה, שנה טובה. תודה רבה איתי.